מצוות ט"ז אומרת, כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה, ושאינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. איזוהי אהבה שתלויה בדבר, זה אהבת אמנון ותמר, ושאינה תלויה בדבר, זה אהבת דוד ויונתן. המשנה פה מחלקת בין שני סוגים של אהבות. יש אהבה שהיא אינטרסנטית, היא תלויה במשהו. הגבר אוהב את אשתו כי היא יפה, אז ברגע שהתבטל היופי חס ושלום, המוסד נישואין יכול להתפרק. זה נקרא דבר, בטל דבר, בטלה אהבה. אבל שאינה, שאינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. הרמב״ם במשנה הוא גורס דבר מעניין, הוא גורס את המשנה אחרת. הוא אומר, צריך לקרוא ככה, כל אהבה שהיא תלויה בדבר בטל, הוא לא אומר תלוי בדבר נקודה, אלא תלוי בדבר בטל, בטל דבר בטלה אהבה. זאת אומרת, לשיטת הרמב״ם, מה זה דבר בטל? דבר בטל זה כל דבר שהוא גשמי. כל דבר שהוא גשמי הוא בחינת דבר בטל. זה יכול להיות עושר, זה יכול להיות כל מיני דברים שהם גשמיים, דברים שהם חולפים, דברים שהם בטלים. אז אם אתה תולה את האהבה שלך בדבר שהוא גשמי, ממילא הוא יאבד והוא יתבטל. אבל דבר שהוא אלוקי, דבר שהוא רוחני, הוא לא יתבטל לעולם. זה פירוש הרמב״ם על המשנה. רבנו יונה שואל, למה המשנה היא בחרה דווקא במקרה הזה של אמנון ותמר, אהבת דוד ויונתן, כסמל אהבה שהיא לא תלויה בדבר. אז צריך לדעת שבסיפור שם של דוד ויונתן היה דבר מאוד מעניין, כי בקשר ביניהם היה אפשר בקלות ליפול לשנאה וקנאה ועניינים, אבל שם נוצר דבר שהוא בדיוק להפך. קודם כל, אהבה שהיא תלויה בדבר זה אהבת אמנון ותמר. מה קרה שם? אמנון ותמר הם היו אחים, לא מאותה אב, לא מאותה אם. הם יכלו בסופו של דבר לייסד איזשהו מוסד נישואים שם, אבל אמנון כל כך רצה את תמר מבחינת אהבה גשמית, עד שהוא נהיה חולה. איך שהיא הגיעה אליו, ובסופו של דבר הוא תפס אותה, הוא עשה מה שעשה ואנס אותה, אחרי שהוא שחרר אותה, שם אומר הכתוב, שהוא שנאה אותה, השנאה שלו הייתה כל כך גדולה, יותר מגודל האהבה שהוא אהב אותה בהתחלה. ולמה זה ככה? כי זו אהבה שהוא תלויה בדבר. ברגע שהוא קיים את התאווה שלו, שמה שהוא רצה שזה דבר חולף, בטל דבר, בטל אהבה. לעומתם, כותב רבנו יונה, דוד ויונתן. דוד ויונתן כתוב, שאומר לו דוד, נפלט לי אהבתך מאהבת נשים. איזה אהבת נשים? כשהוא ניצח את גוליית, אז אמרו, איכה שאול באלפיו, ודוד ברביבותיו. שאול מיד קינה. מי היה צריך בצורה אוטומטית גם לקנות? יונתן. מה זאת אומרת? דוד יהיה מלך, אני אאבד, אני צריך להמשיך את אבא שלי. לא רק שהוא לא קינה, אלא אדרבה, אמר לו, אתה תהיה המלך ואני אהיה הסגן שלך. ולכן אמר לו דוד שהאהבה, ונפש יונתן נקשרה בנפש דוד. זה אהבה אמיתית, ללא אינטרס, ללא שום דבר, אלא דבר שהוא קיים והוא שריר. וזה מתחבר לנו למה שלמדנו לגבי הרמב״ם ולגבי כל הראשונים והאחרונים שכותבים, מה זה מצוות ואהבת לרעך כמוך. מצווה נטו. תרצה שלחבר שלך פשוט יהיה טוב, לא כי אתה רוצה להשיג משהו, אלא כי ככה צריך וכי ככה ציווה אותנו בורא עולם.